הנה, תודה רבה לך. הזוהר הקדוש דף היום אישור למתחילים, אנחנו לומדים היום שוב השקפה, לומדים בפרשת ויחי, עמודים קוף י"ח, קוף ט' וקוף כ', ובזאת נגמור את המאמר ויברך את יוסף. ישראל שוכב על המיטה, על ראש המיטה, מגיע למדרגת נבואה, מדרגת בינה, ומברך את הבנים. למדנו שהוא הזדעזע קצת, מכיוון שהוא ראה את ירובעם בתוך מסגרת של אפרים. לכן, היה צריך איזשהו מנגנון שלמרות שרוצה לברך, לא יפגע, כי וי לי מיוצרי, וי לי מיצרי, אני אברך עלול שהוא רשע? לא עלול, אני רואה שרשע יוצא ממנו. לא אברך, אני מונע את הטוב שהשם יתברך נתן לנבריו. מה לעשות? אומר, יש פטנט. מה הפטנט? אומר, לפני שתראה את הפטנט שעשה יעקב, נבין את המנגנון. יצחק אבינו כשבא לברך. הוא בא לברך את יעקב, לא ברך אותו עד שלא ברך קודם את הקדוש ברוך הוא. איך רואים? כתוב, ראה ריח בני, כי ריח שדה אשר ברכו השם. מי זה שדה אשר ברכו השם? זה השכינה הקדושה. אם ריח בני כריח השדה, זאת אומרת, הוא משוייך לכלל שנקרא האמונה הקדושה. ורק אחר כך יצחק ברך אותו. יוצא עם כך, שהנה אנחנו רואים שגם ביצחק, שברך את יעקב, אם היה לנו אבא אמינה לחשוב שאולי ברך אותו לא בסדר הראוי והנכון, אין הדבר כך. ולכן הייתה לו ברכה גדולה מאת יצחק. יותר מזה, הזוהר הקדוש אומר, בבוקר צריך אדם להקדים ברכות לקדוש ברוך הוא, ואחר כך לשאר בני העולם, לא יאמר שלום לחברו לפני שיתפלל. כי שלום זה ברכה. למה זה כל כך? מכיוון שהברכה לקדוש ברוך הוא זה כלל, וכל שאר הברכות הן פרטים בתוך הכלל הזה. ומה היחס בין הפרט לכלל? מספר לנו הקדוש ברוך הוא שיעקב הזדעזע מאפרים. ולפני שנבין למה המושג אלה הוא כל כך קשה ולא ראו, הוא אומר, למה? הרי אלה זה משם אלוקים. מה לא טוב בזה? הוא אומר, כי השם אלה בא מהשם אלוקים שהופרד מהמילה מי. מי ואלה זה שני מילים שמרכיבים את השם אלוקים. מי זה מידת השפעה. אלה זה מידת רצון לקבל. כאשר הוא עומד בנפרד בלי מידת השפעה, לא בתוך שם אלוקים, אז הוא הופך להיות תומה. מאיפה רואים זה? אומר, וזה דבר מעניין, כדאי לדעת אותו. אומר, זיווג או קשר בתומה, בהתחלה זה נראה משמח וטוב, ולאחר מכן זה יוצר פירוד. בקדושה זה, לכן, המילה של הזיווג בין זכר לנקבה, קוראים לה אלה, בלשון רבים. לעומת זאת בקדושה. היות והזיווג מביא לאחדות, אז הוא נקרא במילה זאת, בלשון יחיד, וזאת זה מבחינת אמונה, זה נקרא גם זה לפעמים, על שם הקדוש ברוך שמאחד. כמו שכתוב, זה אלי וענווהו. ולכן, אדם צריך לראות איזה זיווג הולך לעשות. אם של תומה זה אומר שהוא יקבל סיפוק מידי חזק, אבל אחר כך זה ייעלם. בקדושה הפוך. בהתחלה הסיפוק הוא לא חזק. אבל כשמגיע לזה רואה שזה הדבר. וכל זה היה כדי להסביר את ההבדל בין זיווג דה קדושה לזיווג דה תומה. אז אם אלה זה דבר כל כך טוב, דבר כל כך גרוע, סליחה, אז למה אנחנו רואים את המילה אלה גם בדברי קדושה? למשל כתוב אלה דברי הברית. אלה המצוות אשר ציווה השם, אלה תולדות נוער וכו'. אז הוא אומר, כל המצוות בתורה באו לתאר את האדם, ולא יעשו מדרך הזה, לכן
המילה אלה מופיעה שם. מכיוון שהאלה, הוא נמצא בתוך מסגרת התורה, אז זה מותר. ולכן לא ייפרד מהם. על כן כתוב במצוות האלה. זאת אומרת, איפה שיש קדושה זה מותר. מה תגיד על אלה תולדות נוח שלא הייתה אז תורה? אתה צודק, באמת יצא ממנו כנען, שהוא היה הצעד של התאומה. מה שלא שמר יצא כנען. אבל במדבר שהם אמרו אלה אלוקיך ישראל, שבמדבר זה מקום של תאומה, לכן פעל המושג אלה בדרך שלילית ביותר. הוא אומר שיש שלבים שהסיטרא אחרא תוקפת את האדם. בהתחלה, כשחזרה שוב התאומה לאדם אחרי מעמד הר סיני, אז בהתחלה בא לטמא אותו הנחש, אחר כך להתגבר עליו, אחר כך גורם לו מוות, לא ולכל העולם. לכן צריך להיזהר, זה בא בשלבים. צריך לשים לב, להיות עם עיניים פקוחות. וכל זה גרם להם גם חורבן בית המקדש מחמת חטא העגל. אז הרי שהבנו את זה כל כך, שהמושג אלה הוא לא טוב, ואת זה הוא רואה יעקב אבינו במה שיוצא מפריה ורבייה, שזה לשון אפרים, מלשון פורים, מלשון פרי, אז יכול להיות פרי ברושים, מה יעשה? מה, לבטל את אפרים, לבטל פירות בעולם? לבטל פריה ורבייה? ודאי אסור. אבל זה יכול להביא לחשש ונזקים מאוד גדולים בעולם. הוא אומר, נעשה את זה מאוד פשוט. ניקח את המילה אלה, נשים אותם בתוך קדושה, ומי שיצא מהקדושה ממילא, אם אני אברך את הקדושה, את השכינה הקדושה, והוא יצא מחוץ, הוא לא יקבל את הברכות. כי אני, יעקב אומר, אני לא רוצה לברך. את אפרים, אם יצא מנו ירובם בנבט, אז מה אני אעשה פטנט? מה הפטנט? אני אברך את השכינה הקדושה, ואותו אגב השכינה הקדושה. ולכן, ככה צריך לברך, או ככה צריך לחשוב, ככה צריך להרגיש, ככה צריך להאמין. שקודם כל אני מאמין, רוצה, כוסף לכלל, אפילו אם אני לא מבין אותו לגמרי, את הכלל. אבל קודם כל הכלל, אחר כך הפרטים הנובעים מהכלל. איך בזוגיות למשל? קודם כל היחד, אחר כך הרצונות הפרטים של כל אחד, במסגרת היחד. איך בקהילה? אותו דבר. איך בעם ישראל? אותו דבר. רק לפי הכלל אפשר לקבל את ההערה. מי שקשור לכלל, ככל שהוא קשור יותר לכלל, יקבל יותר הערה. ומי שמוציא את עצמו מן הכלל, ממילא הכלל הזה לא יעזור לו. כי יעקב נמצא בהתלבטות. אם אני אברך את אפרים, אז חס ושלום, ירובעם מתחזק מהברכות שלי. אם אני לא אברך אותו, זה הבן שלי, איך אני לא אברך אותו? הבן של הבן שלי. מה הוא עושה? זה הפטנט. אתה רוצה עכשיו להיות חבר של מישהו. אתה אומר לו, אני חבר שלך אגב הכלל. אין חברות פרטית. אגב הכלל. אם אגב הכלל אני חבר שלך, ולא כחבר מרעים, כסתם בא לנו להיות יחד בגלל שעכשיו כיף לנו מבחינה חיצונית, אם זה רק כיף מבחינה חיצונית, זה יביא מפח נפש אחר כך. זה יביא לפירוד. אבל אם זה בא בגלל הכלל, אז הקשר הוא טוב. כמו בין עם ישראל לאומות העולם. אסור לזייף סתם קשר, זה צריך לבוא, אגב, עבודת השם. אז יכול להיות קשר בינינו ובין אומות העולם. אבל צריך ללמד אותם תורה בשביל זה. והם צריכים לרצות ללמוד את התורה, איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. רק אז אפשר שיהיה קשר. אבל עד אז אם אין קשר, אין קשר. לא צריך להכריח קשר שלא קיים. לא רוצה אין קשר, אבל לא לעשות קשר שהוא רק חיצוני ולחשוב שזה הקשר האמיתי. זה לא הולך. צריך להיות קשר פנימי, תמיד קשר, אגב, הכלל המקשר. הכלל המקשר, והכלל המקשר לא יכול להיות פרטיות. ככה בונים קשר. לכן יעקב, בזה מלמד אותנו דבר גדול מאוד, שגם השאיפה שלנו תהיה, קודם אני בונה את הכלל, אחר כך בתוך הכלל אני פועל. ואם בא לי פתאום לפעול מחוץ לכלל, אני צריך לדעת שאני טועה. אז אם כן, מה למדנו במאמר הזה? למדנו שגם יצחק וגם יעקב מקיימים את התנאי לברך את השכינה לפני הברכה הפרטית. למדנו שהסיטרא אחרא הוא זה שפוגם באדם על ידי זה שהוא גורם לו
שהוא מטמא אותו, מתגבר עליו וגורם לו מוות, ולא ולכל העולם. ומה הוא בעיקר גורם לו? זיווג של פירוד. זיווג רק לחשק האישי. והקדושה גורם דווקא לאחדות. ולכן שני הזיווגים האלה של קדושה וטומאה מתבטא בשתי מילים. אלה בטומאה, זאת לקדושה. עוד ראינו שהמילה אלה יכולה לבוא גם בקדושה, אם היא באה במסגרת הכלל. וזה הפטנט שמשתמש בו יעקב, וכך ראוי לכל אחד מאיתנו. קודם מברך את הכלל, ואגב כך, אחר כך את אפרים. כשעושה כך, אז יש הגנה. כי אם יבוא ירצה לקבל, יוכל לקבל רק אם הוא יהיה קשור לכלל. אבל אם הוא מוציא את עצמו מהכלל, לא יוכל לקבל. ואז מותר לברך אותו אגב הכלל. וזה עניין חשוב וגדול, שאותו צריך להשכיל היטב. עד כאן היום, תודה רבה.